בספר הזה הפרופסור דוד פסיג מנבא בדיוק את מה שקורה היום מלחמת אירופה, כלומר המלחמה של רוסיה באוקראינה. ניבאת, כתבת, ממש כתוב, מ-2008 התחלת לכתוב את זה. אתה יכול להגיד לי איך זה יסתיים כל העניין הזה? כלומר, לאן פוטין חותר? אתה אמור לדעת. כן. הערכה היא שזה ייקח לפחות שלוש שנים. שלוש שנים? כן. לא פחות? לא פחות. במקרה הטוב. רק באוקראינה או גם מדינות אחרות? זה מה שאני שואל. זה הולך ומתפשט. אין, מלחמה, אתה יודע איך אתה מתחיל, אתה לא יודע איך אתה מסיים אותה, כאשר כל מה שהוא דיבר עליו לאורך 15 השנים הבאות, הוא מימש. הוא מממש. אז אם הוא דיבר על החזרת האימפריה הקומוניסטית, נקרא לזה, הסובייטית, אז אתה אומר שלשם הוא יחתור. לשם הוא חותר. הוא חותר לזה, זה נובע כמובן מפחד עמוק ממערב אירופה. מערב אירופה היא אכזרית, זה לא פשוט. אתה מסכים איתי שזה יכול מאוד מאוד להידרדר, נניח שהוא הולך ונטפל לפולין, לא יהיה מה שהיה באוקראינה. ודאי. אנחנו אז באמת בצרות. אנחנו סיימנו 30 שנות גלובליזציה, שהיה 30 שנות חד-קוטבי. ומה אחת הייתה ארצות הברית. וזה נגמר. זה נגמר, וזה יבוא לידי ביטוי כמובן בעיסוקים שלנו, ביחסים בינלאומיים, בסחר בינלאומי. נגמר. עכשיו אנחנו מתחילים תקופה חדשה, וזה התחיל להתגלגל. אגב, זה סופה של האימפריה הרוסית. עוד, רוסיה תיכנס ל-100 שנות תרדמת בהיסטוריה של המין האנושי, עד שהיא תחזור. בגלל המלחמה. בגלל כל הטעויות שהם עושים כרגע. הפרופסור דוד פסיג, תודה רבה לך, ואני מקווה שמהר מהר יצא עוד ספר, עומד לצאת, נכון? בעזרת השם. בעזרת השם. תודה רבה לך, חן חן. תודה. להתראות גבירותיי ורבותיי, שלום לכם.